שלום לכם. שלום לכם, קוראים לי רז אסף. שלום לכם, קוראים לי רז אסף. שלום לכם, קוראים לי רז אסף. שלום לכם, קוראים... שלום לכם, לי קוראים רז אסף. נולדתי בג' אלול, יום פטירתו של הרב קוק בירושלים, בבית החולים, בשערי צדק. וזהו. ההורים שלי החליטו לצאת למסע בעקבותיו. תשמעו, אם נולדתי בג' אלול, יום פטירתו של הרב קוק, זה אומר שאני צריך לעשות מסע בעקבותיו. תכלס, תסתכלו עליי. נראה לכם שיש בינינו איזה קשר, דמיון, ביני לבין הרב קוק. הוא כל היום לומד תורה, ואני נגיד, בוא נגיד, קצת פחות, קצת הרבה. ניסיתי להסביר להורים שלי שבאמת זה לא קשור, ולמה בכוח, אבל זה לא עזר. הם החליטו שיוצאים למסע, אז יצאנו. המהפכנים הכי גדולים, יותר מכולם, יותר מכל מי שיבוא אחרי תזכירו גם אותי לרב קוק סגור להתראות ביי איפה רז? שילמתי על התפילין? זה היה הבית שלו אין פה שום ציון לדבר הזה זה לא מה שציפיתם, נכון? האמת שלא חשבתי שהתחנה הראשונה תהיה בתל אביב מה לרב קוק ולתל אביב? עכשיו צריך להבין מה זה התפקיד הזה של הרב של יפו והמושבות זה לא תפקיד ממש חשוב הוא לא היה רק רב של הדתיים או גם הרב של החילונים זה צייצנו אצלנו במשפחה חצי חילונים, חצי דתיים אבל כולם יחד נותנים כבוד אחד לשני אוהבים אחד את השני בקיצור זה קצת דומה הרב קוק היה אז גם הרב של המושבות. שמו אותו לפקח על החלוצים, שלא עשו יותר מדי שטויות. הם עבדו קשה והקימו יישובים. אבל בוא נגיד שהקטע של הדוסיות היה פחות בקטע שלהם. הרב קוק ממש התלהב ממה שהחלוצים עשו. גם סבא וסבתא שלי היו חלוצים. סבא יעקב שנפטר השנה הקים יחד עם סבתא רות את קיבוץ גיבים. הקטע שהכי שיגע אותי בסיור הוא שהרב קוק חילק את כל המשכורת שלו לעניים. כבר כמה חודשים שהם לא מקבלים משכורת. אין מה לאכול בבית. עבדתי בקרמים, קצת ניקוי מכוניות, לקראת פסח, בייביסיטר וכולי לי. אני עובד כדי להרוויח כסף. רציתי פלאפון, עבדתי בשביל פלאפון, קניתי לעצמי פלאפון. התברר שהרב קוק, שאגב לא ידע להבחין בין מטבעות ושטרות, הוא לא ידע צורת מטבע. מגיעים אליו אנשים, מספרים לו את הצרות שלהם והוא מחלק לכולם את כל המשכורת שלו אני עושה עסקים, מרוויח כסף, שוטף מכוניות, מוכר גומי זה לא פשוט הקטע הזה של להרוויח כסף נעמי, יש לה עסק פלאפל שלא כל כך מצליח אבל אני עובד אצלה שעות כדי להחזיק אותו ולצפל אותו אני תכלס די מחלק פקודות תחתוך צ'יפס, תכין כדורים, תחתוך סלט, פיטה והחומוס שם כדורים, קצת צ'יפס, סלט, ואז עוד כדורים, עוד צ'יפס, טחינה, קצת אמבו ככה. כמה אני מרוויח? כלום, זה לגמרי בחינם, אנחנו עוזרים לה בכיף. יש איזה קטע שהרב קוק ישב אצל אבא של נחום גוטמן, עם עוד אנשים, והם החליטו ללכת להתפלל עם הרב קוק. אבל רק אחד, נראה לי, התנגד. נראה לי שקראו לו ברנר. יוסף חיים ברנר. אם אפשר לומר שיש סופר שהוא חילוני, אבל במהות, אמיתי, כופר כמו שצריך, זה יוסף חיים ברנר. אבל איך שהם התחילו ללכת, הוא הלך אחריהם, והכניס את ככה, את כף רגלו, לתוך עקבותיו של הרב קוק. אחרי הסיור באפו, אמרתי לרמב שלי, לא, זה לא מתאים לי, לא, אין בינינו שום חיבור. הייתה טעות, אבא שלי לקחתי לבית הרב קוק בירושלים וואי בסיור בבית הרב הסבירו לי יותר על התורה שלו הוא היה מאוד בקטע של לאחד ולחבר את עם ישראל יש מלא סיפורים על הרב אברהם יצחק הכהן קוק
הם הזכירו לי איזה סיפור ששמעתי על אברהם, אברהם אחר. סבא אברהם ז"ל. שני חבר'ה מקריית גת עשו תאונה ממש צמוד לבית שלו. מתחילים לריב, קללות, צעקות, מכות. סבא שלי יצא מהבית שלו בלי להתבלבל, הוציא כסף, בוכתה של שטרות של 200 ונתן להם. הערסים יצאו מבולבלים, כל אחד חזר לרכב שלו והסתלק לו מהעיניים. תחשבו מה זה לגרום לשני הערסים להפסיק לריב. כמעט כמו לחבר בין הדתיים לחילונים. אני והרב קוק אין קשר. חוץ מזה שנולדתי ביום פטירתו, דרך אגב, בול היום, נראה לי שזה חתיכת כבוד שקוראים לי רז. סוד, תורת הרזים, מבינים? כבוד להיוולד בתאריך הזה, אבל שיהיה ברור שאין מצב שאני הופך לרב. סבבה לי עם רז. תודה לכם שהגעתם, באמת מעריך את זה. תודה סבא, תודה לסבתא, תודה לסבא, תודה לסבתא, תודה אבא ואמא, אוהב אתכם, ומחו. תודה גם לך, בורא העולם, יאללה, שבת שלום.